סטורי-טיים על איך פעם צעקתי על אישה זרה במקדונלדס בחולון. וואו, סטורי-טיים שאני לא אשכח. טוב, אז טסתי לבלגרד, שזה בסרביה, עם המשפחה שלי, לפי דעתי ל10 ימים, משהו כזה. עכשיו בלגרד זה מקום מלא מקדונלדס, סבבה? אוקיי, היינו אוכלים מלא במקדונלדס. אוקיי, עכשיו תמיד היינו אוכלים במקדונלדס קטן כזה, לא באמצע קניונים כזה, חנות אמיתית מקדונלדס קל. סבבה. אנחנו יום אחד הגענו לקניון, שיש לנו מקדונלדס ענקי בתנועה קניון שכאילו כמעט כולו מתבזבז על מקדונלדס. אוקיי. אז אני הזמנתי ראשונה, בכל זאת אחות קטנה, ההורים שלי הזמינו אותי, ואז האחיות שלי הזמינו עכשיו לאחיות שלי, ולי יכול לקחת זמן להזמין ויכול לקחת שנייה. אוקיי? ואז אני מזמין, ועוד חשבתי מההורים שלי, אוקיי? ואז האחיות שלי ממשיכות להזמין וזה, ופה לשם עובר כמה זמן, ואני כאילו כבר מתחילה רעבה. ואני רואה שאחותי הגדולה עדיין מזמינה. אוקיי, ואני כאילו אומרת לה, די, מה? כאילו, מספיק, יאללה. אני לא צריכה עכשיו להזמין את כל המקדונלדס, שאני לא מזמינה באמת הרבה. ואז הוא עובר עוד זמן, ואני לא מבינה. אני לא רואה אותה בדלפק, אז אני אומרת, טוב, אז היא מזמינה, כי אני רואה אותה מזמינה. ואני הולכת אליה, אני אומרת לה, קוראים לה יובל? אני אומרת לה, יובל, את אומרת בקרוב, אני רעבה. והיא לא עונה לי, אמרתי, סבבה, היא לא שומעת. לא רציתי לדבר בקרוב. סבבה, היא לא שומעת. אני צריכה לדבר, וכאילו אין מענה. ואז אני מתחילה לגעת בה קצת, ולצעוק עליה, ואין מענה. ואני ממש, אין מענה, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא אומר, אף אחד לא שואל, אף אחד לא עונה. זה ממש ממשיכה להזמין. אוקיי? ואז אני כאילו לא מבינה, עכשיו אני מנסה להסתכל עליה וכזה, אני לא מצליחה להבין, כי כזה מסתירה מבט. ואז אני מתחילה ממש כאילו התעצבנתי עליה, ואני מחפיצה ועושה כזה יובל, ופתאום איזו אישה זרה מסתכלת עליי, שבאמת היא הזמינה ולא יובל אחותי. אתם לא מבינים לאיזה לחץ נכנסתי במדינה זרה. אוקיי? אישה זרה ומוזרה, במדינה זרה ומוזרה. היא צועקת עליי, איזה משהו בשפה שלא ידעתי, נראה לי באיזה סרבית או אנגלית. הייתי גם אם זה היה באנגלית, הייתי ילדה קטנה, הייתי בערך הייתי בכיתה ב'. אוקיי, והתחלתי בכיתה ג' וזה היה בפסח של כיתה ב'. ואני רצתי להורים, ואז אני כזה מסתכלת בטלפק ואני רואה אותה עומדת עם האוכל. ואז, וואו, שזה היה סיפור מלחיץ, אבל עברתי אותו, ואני פה, אני כבר בכיתה ד', זה היה לפני 2 שנתיים, אבל זה פשוט לא יוצא לי בראש, ואני לנצח אזכור את זה.